שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק במשבצת תחומי העניין אשר משמשת למעין מנגנון חברתי כלשהו ליצירת קשר בין משתמשים, סטודנטים, מורים, מרצים במערכת מודל אשר להם תחום עניין משותף כלשהו. ניתן לראות מילות מפתח של תחומי עניין במשבצת בגדלים שונים על פי כמות המשתמשים אשר רשמו את המושג או את תחום העניין המסוים, את המילה, בפרופיל האישי שלהם. אני למשל בוחר בקריאה. ניתן לראות שהגענו לדף מיוחד אשר מציג לנו תמונות הקשורות בקריאה בצורה אוטומטית משירות פליקר, איזה שהם סרטוני וידאו בנושאי קריאה. גם הסרטונים וגם התמונות כל פעם התרעננו ויופיעו בצורה יותר עדכנית בהתאם לתכנים שמגיעים לאתר פליקר או לאתר יוטיוב. איזושהי משבצת תיאור של התחום, כרגע היא די בסיסית מבחינת התיאור שלה, לא מופיעים הרבה נושאים. מיד אחריה מופיעות תמונות או סמלים של משתמשים, תלמידים, מורים, מרצים, אשר הזינו את תחום העניין קריאה בפרופיל האישי שלהם. ניתן לפנות אליהם בעזרת שליחת הודעה, קליק לצורך שליחת הודעה. אם אני מקליק על המשתמש עצמו, אפשר להגיע לפרופיל האישי שלו ובהתאם להרשאות לראות נתונים שונים. ניתן לראות אוסף של ידיעות מהבלוגים האישיים של כל משתמש במערכת הקשורים באותו תחום, אותו תחום עניין, בהנחה שתלמידים או מורים, בכלל משתמשים אשר מייצרים איזשהו פרסום חדש במערכת, מוסיפים את מילת המפתח קריאה לידיעה שלהם, לפרסום, ובסופו של דבר ניתן לראות מרחבי לימוד אשר תויגו באותו עניין. אני מקליק על מרחב לימוד מסוים, אפשר לראות שאנחנו במרחב השפה העברית עם פעילויות שקשורות לקריאה. אני חוזר לכאן לעמוד תחום העניין. כאשר אתם משוטטים סתם בין תחומי העניין, ניתן להוסיף את התחום העניין בצורה אוטומטית לתחומי העניין שלכם כאשר אתם מקליקים על הקישור הזה. מנהלים או מורים או ראשי מדורים יכולים לבצע עריכה של תחום העניין של הנושא הכללי כדי להציג מידע נוסף. ניתן לייצר מרחב לימוד מיוחד עבור תחום העניין בו יהיו משובצות פעילויות של בלוגים, קבוצות דיון, תכנים, כל מיני עזרים פדגוגיים שיכולים לשמש את המשתמשים באותו תחום עניין, אם הם מעוניינים ליצור יחדיו איזושהי פעילות עצמאית או פדגוגית. אני מקליק על המאפיינים האישיים שלי, עריכת מאפיינים, כדי שתוכלו לראות כאן נמצאת משבצת תחומי העניין בפרופיל האישי. זו המשבצת, תחומי עניין, רשימת תחומי עניין מופרדים בפסיקים. אני יכול לכתוב פסיק, פסיק, נעשה שוב פסיק, קרי. כאשר מתחילים להקליד את הנושא, מיד מופיעות אפשרויות, מתוכם ניתן לבחור, או לייצר מילה חדשה לחלוטין, למשל
גננות. כאשר סיימתי להזין תחומי עיין, עדכון מאפיינים, ואפשר לראות את רשימת תחומי העניין שלי. אם אני מקליק על אחד מהם קריאה, אני מגיע לאותו עמוד, אליו ניתן היה להגיע ממשבצת תחומי העניין שנמצאת בעמוד הראשי של מערכת המודל שלכם. זוהי משבצת שניתן להוסיף לכל קורס. בברכה ובהצלחה.